קמפלה בירת אוגנדה, עיר סואנת שמושכת מהגרים מכל רחבי אפריקה. לכאן מגיעים גם מהגרי עבודה רבים מאריטריה, חלקם עבדו בישראל ועזבו מרצונם, או הועברו תמורת השלום לחיות באוגנדה. פעילים של ארגון עד כאן תיעדו בימים האחרונים בסתר שיחות עם כמה מהם. למה אתה לא קונה ויזה? אני לא שווה את הויזה. לא, אני לא מסתננים. לא, המאגרים האלה עבדו לאחרונה בישראל בחנות גלידה ברחוב אלנבי בתל אביב. העדויות האלה שאנו מביאים לראשונה מפריחות לחלוטין את הטענות של הארגונים למען השארת המסתננים בישראל ושל הקרן החדשה לישראל, ולפיהן הממשלה שולחת את המסתננים אל מותם. זה בן אדם זה? מי הבן אשם? אוגנדה, אנשים טובים. אוקיי, אולם אוהב. אז מתברר שמאגרי העבודה לא סובלים באוגנדה ואפילו חיים כאן טוב. הנה כאן הם מעשנים נרגילה, משחקים בסנוקר, מבלים בבית קפה, די מרוצים. אם אתה הלכת למדינה שלך, אני אומר, אחרי המדינה שלך, אני גרתי בגונדה. אתה לא מתחתן, חתנת? יש לך פנה מאוד בזה, עוד לא. באריטריה? כן, בטח, עוד לא. והיא באריטריה? כן, באריטריה. אנחנו בארגון עד כאן החלטנו לבדוק את הנושא הזה. שלחנו מספר פעילים לאוגנדה ולמדינות נוספות באפריקה שהמסתננים היו אמורים להגיע אליהם, וגילינו שהטיעונים של הקרן החדשה הם בעצם שקר מוחלט. ההפך הוא הנכון, המדינות שם, החיים שם נמצאים על מי מנוחות, יש שם קהילות גדולות של אריטריים, ואין להם שום בעיה לחזור לשם. ואין שום סיבה שניתן פה אזרחות לעוד 50,000 מוסלמים ונוצרים. זו עוד שיחה בעברית עם מהגר אריטראי שעבד בישראל במשך 7 שנים, וכיום עובד כנהג מונית בקמפלה. הבנות מאוגנדה אוהבות אריטראים? בטח, למה? למה? יש לכם יותר כסף? יש להם חשיף, יש להם כסף. יש עצמת שיש להם כסף? פה אין בעיה. יש אוניברסיטי פה. כולם לומדים? אני הוא הכי חזק פה אוניברסיטי. באפריקה. באפריקה. אז טוב לך פה. טוב, זה. מתברר שבאוגנדה יש קהילה גדולה של מאגרי עבודה מאריטריה, בהם אנשי עסקים עמידים שיש להם חברות ברחבי היבשת באפריקה. זו עוד עדות של סוכן נסיעות אוגנדי, ג'רם שמו, שמספר על איכות החיים הטובה של המאגרים האריטריים באוגנדה. אוגנדה, ארץ שתושביה מחולקים ל-32 שבטים שונים, ואין מדובר באוכלוסייה הומוגנית. למאגרים מאריטריה ומסודן קל לפה להשתלב במדינה. זה מה שמספר לפעילי עד כאן תומאס, סוחר בשוק של קמפלה. This is the reason that the UN coming to Uganda. Yeah. Because it's peaceful and it's in our life here. The ladies, they don't mind. If you are from there, from there, from here. התיעוד שהבאנו כאן מוכיח. אוגנדה קולטת אפילו בימים אלה מאגרי עבודה אריטריים מישראל וממדינות נוספות בלא צורך בהסכם רשמי, והיא בהחלט יכולה להיות פתרון טוב ומהיר לבעיית אלפי המסתננים שיגרו לישראל.